גבעת זאב, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילה דמיטב, אמן ואמן. קהל קדוש, קודם כל, ראשית כל, להודות לקדוש ברוך הוא על המעמד הזה, על הזכות הזו, על הערב הזה. להודות למי שקיבל אותנו כמו תמיד כאן בסבר פנים יפות, לרב הגאון, רב בית הכנסת, הרב מיכאל יצחק מלכה, השם ישמרו ויחייהו, ממשיך ועושה חיל גדול, וכמובן, כמובן, למי שזיכה אותנו, משפחת אמינו והיקרה, שברוך השם מגיע להם תודות רבות על כל הזיכוי הרבים הזה, על כל המאמץ הזה, על כל ההשקעה הזו, כדי שכולנו נשב כאן היום בערב, מוצאי שבת קודש, לשמוע, לדבר ולהתחזק בדברי תורה בעזרת השם. קהל קדוש, אני בחרתי בנושא של השיעור הזה לא סתם, ואני אומר לא סתם כי זה נושא שלדעתי הוא הכי בוער בשמיים, הוא הנושא הכי הכי שהקדוש ברוך הוא מבקש מאיתנו משמיים. ואני רוצה להביא לכם פה גמרא מתוקה עם חידוש שמי שלא רוקד מהחידוש הזה, לא שמח מהחידוש הזה, אז הוא כנראה שאין לו את הדעת תורה הזאת להבין מה זו התורה הקדושה, כמה היא משמחת. ובעזרת השם מהגמרה הזו נתקדם קדימה, כדי שאולי נצא מכאן תוך שעה, אני לא אומר שונים לגמרי, אני לא אומר אחרים לגמרי, אבל הרבה יותר טובים. בעיקר הרבה פחות מביישים. כי מה שאנחנו עוברים היום, מה שאנחנו חווים יום יום, מה שאנחנו כבר 5 שבועות נמצאים בתוך האבל, בתוך הכאב, בתוך הבושה, בתוך התחושה הקשה של כל יהודי שיושב כאן, ודאי לי שאין פה יהודי שלא מרגיש קשה ממה שעובר פה. ואני רוצה להגיד לכם, אני נפגש עם משפחות שכולות, עם משפחות שאיבדו את יקיריהם, עם משפחות של חטופים, עם חיילים. אני מסתובב כבר שבוע שלם בבסיסים. אני רוצה להגיד לכם, מימיי לא ראיתי ימים אבלים, ימים קשים, כמו הימים האלה. אבל ואבל גדול. קשה להגיד היום בוקר טוב. קשה לקום בבוקר להגיד למישהו בוקר טוב. זה לא להתחשב בתחושות של מי שעומד מולך. אבל קל להגיד בימים שלנו בוקר אור. אם תשאלו אותי מה ההבדל, זה הבדל גדול, אושרי. בוקר טוב זה הכל טוב. ולא הכל טוב. אבל בוקר אור זה יש אור בבוקר. תמיד יש אור בבוקר. אבל סוף סוף לבוקר שלנו יש אור. נכון, הוא לא טוב, אבל הוא מאיר. אנשים בשישי לעשירי, עד לשישי לעשירי, קמו להגיד בוקר טוב שלא היה הכל טוב. אנשים פה ביישו אחד את השני בלי הפסקה. אנשים כאן קראו אחד את השני. אנשים פה הוציאו לעז, לשון הרע, הכפשות. אנשים פה גמרו אחד את השני. וקמו להגיד בוקר טוב. ואני אומר לך קבל עם ועדה, בלי לפחד, בלי להתבייש. אמרנו בוקר טוב שלא היה כאן טוב. זה היה עד השישי לעשירי. בשביעי לעשירי קמנו לבוקר קשה מאוד ולא טוב. אבל בשמיני לעשירי קמנו לבוקר אור. אתה יודע למה, אושרי? כי עם כל הטוב הזה שכבר לא קיים, נהיה פתאום טוב. קשה להגיד טוב, כי נהיה פה אור. היינו בחושך ענק. היינו בתת מוסר ברמה מטורפת. היינו בשנאה חולנית. היינו בימים שכבר אתה לא רואה תקווה. לא לבית שלך, לא לקרבה שלך, לא לעם שלך. קמנו להגיד בוקר טוב שלא היה טוב. אבל אחרי השביעי לעשירי, בשמיני לעשירי,
אנחנו קמים לבוקר אור, פתאום יש אור, פתאום אחד מאיר לשני, לא בעין, באלף. אחד עושה טוב לשני, אחד מוותר לשני, אחד צולח לשני. לצערי אנחנו לומדים לקח רק שיש כזה רע. אני אומר תמיד, לצערי אנחנו לא מבינים שהשם רוצה שנהיה ביחד. אומר השם, שבת אחים גם יחד, שבו ביחד. ולפעמים הם לא רוצים לשבת ביחד. אז אתם לא רוצים לשבת ביחד, אתם כנראה תשכבו ביחד. כי כשהקדוש ברוך הוא עשה לנו בשביל העשירי, קבר אחים הוא עשה לנו. לא כל אחד הלך במקום אחר, כולם הלכו באותו מקום. כי אם לא רצינו להיות ביחד, אנחנו נשכב ביחד, וכששוכבים ביחד, חוזרים לשבת ביחד. אז לא קמנו לבוקר טוב, אבל קמנו לבוקר אור. ולצערי האור הזה מגיע רק בשיא החושך. אם הפעם לא נלמד לקח, אני לא יודע מתי או בפעם הבאה מה יהיה שנלמד. ואני רוצה להגיד לכם את הבושה שחווינו, את הקושי שחווינו, את החוסר צלם אלוקים שראינו, זה לא חס ושלום. יש אנשים מזויים ששואלים שאלות, שבאים בטרוניות, אנשים שיש להם שאלות, השגות. רבותיי, פשוט לי לגמרי, והנה פה ברשות הרב הקדוש שיושב כאן, פשוט לי לגמרי שאנשים לא יערערו יותר מדי, לא יגידו שטויות מהפה שלהם יותר מדי. הקדוש ברוך הוא לא עשה שום דבר רע, אנחנו עשינו רע, הוא רק עשה את מה שעשינו. לא השם עושה, אנחנו עושים. כתוב, השם צילך על יד ימיניך. זהו. לא כתוב שאנחנו הולכים אחרי השם. השם הולך אחרינו. קח את עצמך בתור גוף, בתור יד. לא אתה הולך אחרי הצל. הצל הולך אחריך. זה אומר שהשם הולך אחרי המעשים שלך, שנאמר, השם צילך על יד ימיניך. מה שראינו משמיים, הראינו לקדוש ברוך הוא מארץ. שנאמר, עושה שמיים וארץ. מה שהוא עושה מהשמיים, זה בעקבות מה שהראינו לו מארץ. כי רבי נחמן אומר שהעולם זה מראה. מה שתראה לקדוש ברוך הוא יראה לך בחזרה. אתם יודעים מה הראינו לקדוש ברוך הוא כבר שנים? במיוחד בשנה הקודמת האחרונה? רק רע. לא כיבדנו פה אחד את השני. לא הערכנו אחד את השני. לא פרגנו אחד לשני. שרפנו אחד את השני. ביישנו אחד את השני, אנסנו פה אחד את השני. אל תחפשו אשמים. אנחנו אשמים. בהתנהגות הבזויה שלנו אחד כלפי השני. בזה שאין לנו רגע אחד מעצור בפה לחשוב רגע לפני שמדברים על מישהו. או אומרים משהו אפילו שהוא נכון. יש מקום להגיד, יש זמן להגיד. לא כל דבר שאתה רוצה להגיד צריך להגיד ומותר להגיד. ואם אתה יודע שאתה לא תעמוד בזה כי אתה חייב להגיד, אל תהיה שם שלא תגיד. כי תכף נלמד. שיעור מתוק לחיים. הוא גם בשבילי, לא רק בשבילכם, תאמינו לי. גם אני על בשרי הבנתי, ואחרי השיעור הזה אני אבין יותר, שאם מה שצריך לפחד ממנו ביותר, זה לא לבייש אף אחד אחר. אומרת הגמרא בגיטין נונחת א', אמר רב יהודה אמר רב, מעשה בבנו ובביתו של רבי ישמעאל בן אלישע שנשבו לשני אדונים. גם בימים האלה לצערי יש לנו יהודים יקרים ויהודיות, ילדים, נערים, נערות ששבועים בשבי. והשיעור הזה יהיה בעזרת השם לחזרתם של כל שבוינו. בתחילת הימים אמרה, אנחנו לא נעצור עד שיחזרו כל השבועים. לצערי הם עכשיו אומרים שבועים, לא כל השבועים. אני מקווה שהממשלה הזאת, איציק, שאתה כל כך חבר איתה, אני מקווה שלא נתאכזב מזה שיחזרו שבוינו.
אלא יחזרו כל שבויינו. כי אם לא יחזרו כל שבויינו, אז כולם צריכים לעוף הביתה. כי אין הבדל בין תינוק לבין זקן, בין נערה לנער, בין חייל לבין אזרח. לא אמורים לחזור השבויים, אמורים לחזור מיד כל השבויים. ואם צריך לשחרר פה את כל האסירים, שישחררו את כל האסירים בשעה אחרי, יעיפו אותם לכל הבטולות שלהם. אימך שאימם, אני מאוד מקווה שכל השבויים יחזרו הביתה. אנחנו כולנו תפילה שחיילי צבא הגנה לישראל יחזרו הביתה לשלום במהרה. אני לא מאחל לאף אחד לראות את הסרט שאני ראיתי בשבוע שעבר. לראות אבא במוצב בצפון נפרד מהבן שלו בכניסה ובוכה. בוכה על הכתף של הבן שלו החייל ואומר לו, תשבע לי שאתה חוזר. תשבע לי שאתה חוזר. אומר לו, אבא, אני אחזור. אומר לו, לא, אתה תשבע לי שאתה חוזר. אני לא מאחל לכם לראות מראה כזה. אני לא מאחל לכם לדבר עם אבא שכבר שלושה ימים הבן שלו לא ענה לו בטלפון, שבוואטסאפ יש לו V1. שמי? מזה שלא יכול להירדם, שותה 4-5 בקבוקי ערק. בשביל אולי להירדם. אוי ואבוי, אם את זכר המלאק, הפעם לא נמחק אותו. אוי ואבוי. מהמלאק לא משאירים זכר. ראינו כבר מזה שהשאירו. לאן הגענו? אף פעם לא תראה את עם ישראל מוריד, עושה, אני לא רוצה להתבטא פה במקום הזה, בזוועות שהיו בשביל לאוקטובר למניינם. בחיים לא תראה יהודי עושה דברים כאלה. אף פעם לא תראה יהודי עושה דבר כזה. בכל דת, בכל מגזר, אתה תראה אנשים שמסוגלים לעשות שואה, מסוגלים לעשות טבח. לא אצל היהודים, לא תראה את זה אף פעם. עם רחמן. השם ציווה עלינו להיות רחמנים. אבל יש רגעים שאת הרחמים צריך להשאיר בצד. כי המרחם על האכזר סופו להתאכזר לרחמן. זה לא זמן לרחם עליהם. זה הזמן לעשות את מה שנכון. וזה להחזיר את הילדים הביתה. הלוואי בכל השיעור הזה יהיה להצלחת כל שבויינו וכל חיילינו, אמן. סליחה על ההתבטאויות אבל אני אומר לכם, אני מכיר מעל 35 איש שנטבחו ביום הזה של 7 באוקטובר, כולל חיילים, כולל שוטרים וכולל אנשים שהיו במסיבה הזו. אתה עובר משפחה משפחה אתם לא מבינים איזה כאב זה. שלא נדע מזה. אמר רב יהודה אמר רב, מעשה בבנו וביתו של רבי ישמעאל בן אלישע שנשבו לשני אדונים. היה קודש קודשים בתורה הזו, ביהדות שלנו, שנקרא רבי ישמעאל בן אלישע, שחטפו את שני הילדים שלו, ולקחו אותם שני אדונים שונים. אחד חטף את הבן, אחד חטף את הבת. אומרת הגמרא, לימים נזדבגו שניהם במקום אחד. לימים, האדון הזה ששבע את הבן והאדון הזה ששבע את הבת, נפגשו באיזה מפגש. אחד זה אומר, יש לי עבד שאין כיופיו בכל העולם הזה. זה ששבע את הבן, פגש את זה ששבע את הבת, אמר לו, דע לך, יש לי אחד שבוי, השבוי הזה זה יפה תואר שמימיך לא ראית. זה הדבר הכי יפה בעולם שיש לי בסק. יש לי פה מישהו, בחור צעיר, יפיוף,
משהו ברמה, אין דברים כאלה. וזה אומר לו, השני אומר לו, יש לי שפחה שאין בכל העולם כמוה. הוא אומר, לי יש בחורה שאני שביתי, שלא תמצא בעולם יפה כמוה. זאת יפה אימאלה. זאת משהו, אין יופי כזה. אומרת הגמרא, אמרו שניהם, בוא, לא נשתמש בהם למחירה. עזוב, זה, אתה אומר שיש לך משהו נדיר? אני אומר שיש לי משהו נדיר מאוד. לי יש בחורה נדירה, צעירה, יפה, משהו קטלני. גם לך יש? בוא נעשה דיל. אמר לו מה? אמר לו, ככה אומרת הגמרא, בוא ונסיים זה לזה ונחלק בוולדות. זאת אומרת, בוא נחתן אותם, בוא נכיר ביניהם, הם שניהם יפים, בוא נכיר, נעשה שידוך ביניהם, הם יהיו ביחד, וייצא מהם דברים יפים. ואז מהילדים היפים שייצאו מהם, נמחור אותם. אנשים באים, זה דור של פעם, לא שאין את זה היום, אבל לא נכנס את זה. אנשים פעם היו קונים, אנשים יפים, ילדים יפים, שפחה, עבד, מביא לו עבד יפה, שפחה יפה, היו קונים את זה בשוק, כן, יש פה גמרא שלמה לנושאים האלה. אמר לו, וואלה, טוב אמרת, אתה צודק. היא יפה, הוא יפה, משניים כאלה יצאו יפים, אני נדאג שהם יהיו ביחד הרבה שנים. כל אחד שיצא, נמחור. למה נמחור אותם? בוא נמחור את מה שיצא, נשאיר אותם. למה לשחוט את הפרה? בוא נחלוב אותה. טוב, אמר לו, בסדר. אומרת הגמרא, הכניסו לחדר. זה ישב בקרן זווית, וזו ישבה בקרן זווית. הוא ישב בפינה, היא ישבה בפינה. כל אחד מהם תפס פינה. אומרת הגמרא הקדושה, וזה אומר, אני כהן בין כהנים גדולים, איך אני אעשה שפחה? שמעתי שרוצים לעשות בינינו את השידוך, אמרו לי שאת שפחה ואני כהן, אני זרע קודש, אני כהן בין כהנים. את שפחה, איך אני אחלם את הקודש? והיא אומרת לו, וזאת אומרת, אני כהנת, בת כהנים, איך אני אנסה לעבד כמוך? אומרת הגמרא, כל זה היה בחושך. הכניסו אותם לתוך חושך, הם לא נפגשו שנים, חטפו אותם מהבית לפני שנים. הם שני אחים שלא יודעים שהם אחים. זה בן של הכהן, זו בת של הכהן, אבא שלהם זה אותו אבא. הם השניים הכי יפים בעולם. יושבים בקרן זווית כל אחד. חושך מצרים. שמעו כל אחד על השנייה מי היא ומי הוא. הוא התחיל לבכות על הקדושה, אמר איך אני חלל את הקודש. אני כהן בן כהנים, עד שבחה. היא אומרת לו, אני כהנת בת כהנים, אתה עבד. אומרת הגמרא, ובחו כל הלילה שלא לחלל, ולא להתחלל, ולא לחלל את חס שלום את הקדושה שלהם. וכיוון שעלה עמוד השחר, עלה האור, אומרת הגמרא, ראו והכירו זה את זה. מיד נפלו זה על זה, מיד באו אחד על השני, נפלו זה על זה, ונעו בבחייה עד שיצא נשמתן. ועליהן כונן ירמיה, על אלה אני בוכייה, עיני עיני יורדה מים. קל קדוש, אני יפשיט שנייה אחת לנו את הגמרא הזו. אבא קדוש, הכי קדוש בעולם, לוקחים את שני הילדים שלו בשבי. עוברים שנים, הילדים שלו גודלים, הילדים הכי קדושים והכי יפים. יום אחד שגודלים, הם כבר בזמן למכור אותם. גיל 18. היא יכולה להימכר, הוא יכול להימכר, הוא לעבד, היא לשפחה. נפגשים החוטפים שלהם, הארורים. דברים ביניהם, יש לי יפה, לי יש יפה, בוא נעשה שיהיה להם ילדים, נמכור את הילדים. נפגשו, שמו אותם בחדר. למה שמו אותם בחדר? עירו אחד את השנייה,
יתאהבו אחד בשנייה, שפחה ועבד, ישתבח שמו לעד, יעשו את מה שזה, וישתבח שמו לעד, יוולדו ילדים, זהו. טוב, ישתבח שמו לעד. ראיתם אחד את השנייה, אתם אחים? בכיתם שזה ישתבח שמו לעד, שלא נפלתם בנפילה? עד כדי כך אתם נפטרים מהמאמה, ממה אתם נפטרים? יש פה שאלה. אולי קראנו את הגמרא כמה פעמים ולא חשבנו עליה, אולי חשבנו עליה ויש לכם תשובה, אני אשמח. ממה נפטרתם? הרי לא נפלתם. אז ממה נפטרתם? תגיד לי, היו שוחטים אותם. מי יודע אם הם היו או לא היו? היו אומרים, היינו. מה בא להגיד, היינו? לא התעברה, אני לא אשם. כמה אנשים היו ולא התעברו? נפטרתם? ממה נפטרתם? למי יש תשובה בשבילי? ודאי לי של הרב פה יש תשובה. ודאי לי שגם לכם יש תשובה מהנבא, אתם אולי לא עונים. אוקיי, ממה נפטרו? לא עשינו, לא נגענו. גם עכשיו נפלנו אחד על השנייה, התחבקנו, השתבח שמולד, אחותי, אח שלי, יואו, מה, השתבח שמולד. התחילו לבכות, בחו, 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 יצא נשבתם. טוב, תגידי שהם בחו כי הם נפלו בשבי. לא פשוט להיות בשבי. לא הייתי, שלא נהיה אף אחד, ואלה ששם שיחזרו הלילה. אתם חיים, לא נפלתם. ממה נפטרתם? למי יש תשובה בשבילי? גבעת זאב. אושרי, תראה מה זה תשובה של התורה הקדושה. אומרת התורה הקדושה, ממה נפטרו? מרוב שהיו קדושים, והבינו כמה חטאו זה לזה, שאמרו זה לזה, אני לא יכול להיות עם שפחה, ואני לא יכול להיות עם עבד. מהמחשבה שאני פגעתי בך, אמרתי שאת שפחה. אני ביישתי אותך. אני אמרתי לך שאתה עבד. אני ביישתי אותך. מהבושה שביישתי כהן כמוך קדוש, וקראתי לו עבד, וביישתי אותך, נתתי לך להרגיש כלום, עשיתי לך בושה על הפנים, מזה אני נפטרת. מזה אני נפטר. אומרת הגמרא, סיבת פטירתם הייתה שביישו זה את זה. על זה אני לא מוכנה לסלוח לעצמי. קראתי לאח שלי הקדוש עבד. קראתי לאחותי הקדושה שפחה. כמה היום אתם רואים אחים ביישים אחד את השני? כמה אח יכול היום לפגוע באח שלו בלי סנטימנטים? בלי בושה? יכול לצאת עליו, לבייש אותו ליד אנשים. יכול לגרום לו לבושה על הפנים. אומרת הגמרא, וקל בעיניך לבייש בני אדם, שהרי על זה נחרב הבית. יש פה לפני גמרא מתוקה, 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 שתראו הגמרא לא מרחיבה הרבה הרבה הרבה. בסך הכל תראו מה היא כותבת הגמרא. אומרת, מפני מה נחרב הבית? מפני הבושה. שבר קמצא נתבייש. ומפני הבושה, הקדוש ברוך הוא שרף את החלום. אומר הקדוש ברוך הוא, אם אתם מסוגלים לראות בושה ולשתוק, אם אתם מסוגלים להלבין פני חבר ולחייך, אני לא רוצה בית. אני לא צריך בית, אומר השם. אם העם שלי, עם קודש, עם רחמן, עם של גומל חסדים ביישן ורחמן, איבד את הרחמנות שלו ויכול לבייש את החבר שלו, אומר הקדוש ברוך הוא, למה אני צריך בית? יש לי איש מאוד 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 קרוב אליי. אני לא מצדיק ולא אומר להתנהג כמוהו. אבל בתקופת הקורונה, הוא היה מתפלל רק במניין. בתקופת הקורונה הוא ראה התנהגויות בשישה בתי כנסת שונים, שהוא מין נדר כזה, נדר לעצמו, אני לא נכנס לבית כנסת יותר. תבינו איך זה הרחיק אותו. ואיש, איש, אוהב השם,
אני מכיר אותו אישית, אוהב השם. דבר לידו מילה נגד התורה, נגד הקדוש ברוך הוא, אני לא בטוח שאתה לא תצא עם קביעה על היד. הוא מספר לי, אומר לי, הרב רונן, אני ראיתי על הבשר שלי, איך אמרו לבן אדם, שים מסכה, יא מדביק. שים מסכה, יא רוצח. נכנס אחד, שאלות אותו, מחוסן, תרד, מחס... אומר, לא מחוסן. אז אין פה מקום לרוצחים. בית כנסת, בית השם, מקום של תפילה, מקום של ביחד, מקום של תורה. אמר, אם במקום הזה ככה יש בושה אחד כלפי השני, אם כאן אתה יכול לבייש ככה, למה שאני אבוא לכאן? שאני בבית לבד, אני לא עובר כזו בושה, אני לא רואה את הבושה. לפעמים אני אומר לאנשים, מה, קל בעיניך לבייש מישהו? קל בעיניך ככה להעיר למישהו? אתם יודעים כמה זהירות צריך אדם שהוא מעיר למישהו? שהוא לא מבייש אותו? אני אספר לכם, היה אצלי בחור, ישן אצלי כמה ימים. הניח תפילין על יד ימין. אני לא ידעתי, אולי, אני לא... אמרתי, רונן, אל תה, אז זהו, מניח תפילין, זהו אותו. עכשיו הוא היה קם ב-12, 12 וחצי, אני הייתי חוזר מבית כנסת. רואה אותו מרוק, מתעורר, יש אצלי איזה שבועיים, שלוש, מניח תפילין בצד ימין של היד. יום אחד, מה עשיתי? אמרתי, אני, אולי הוא טועה, אולי, בוא נברר את זה, אני לא רוצה להעיר לו. יום אחד אמרתי, אני מסור נפש, אני אתפלל איתו ביחד שהוא קם, אני אתפלל איתו. ואני אכתפי לי על יד שמאל, בוא נראה, אולי שאלתי שאלה. אני שם את התפילין על יד שמאל, אומר לו, בוא נפלל ביחד, וזה, ככה, אתה יודע, נעשה את זה ביחד, אני ואתה, ככה, מה אתה אומר? כן, אומר לו, פת שמאל, למה לא, כאילו? שם השמאל, ברוך אתה השם, כל כך הולך שגישה זה, והוא כזה סתכל עליי, להניח, מה להניח תפילין? איפה? הוא אומר לי, רבי, זה לא ביד הזאת. אתה התבלבלת, אמרתי לו, מה התבלבלת? הוא נכין בשמאל. הוא אומר, לא, בימין. אמרתי לו, לא, החיים שלי. בשמאל, אתה גם מניח בשמאל, ראית לך אתמול, גם אתה מניח בשמאל. אז הוא תראה מה זה מהבושה, איך עשה? עשה לי ככה, כאילו הסתובב, נכון, כן, גמונים. גמונים, כן, כן, פשוט היית הפוך מני, אז לא הבנתי. בטח שבשמאל הוא אומר לי. הוא בכלל מניח בימים כבר כמה ימים. איך היית בא אומר לו, ככה מניחים תפילין? מה זה זה? היית מבייש אותו, אושרי. זה יכול מהבושה להפסיק להניח תפילין. שאלתי את הפלוני הזה, למה לא חזרת לבית כנסת? הוא אומר לי, אני בן אדם של אמת. אני בן אדם לא יודע לשתוק. אם אני רואה משהו שהוא לא נכון, אני מהיר. הוא אומר, אז אני העדפתי, בעצה עם הרב שלי, אני העדפתי, במקום לבוא לבית כנסת ולהעיר הערות ולריב עם כולם כי אין צדק, העדפתי להתפלל יחיד. העדפתי יחיד ולא לגרום לעצמי שאני אבייש מישהו, כי לא הייתי שותק אם הייתי רואה את זה עוד פעם. הוא אומר, ניגלתי, עד היום לא חזר להתפלל במניין. הוא אומר, למה הייתי רואה איך מביישים אנשים? יש לי בחור, אתם לא תאמינו, שבוע שעבר התוודה בפניי, 31 שנה לא היה בבית כנסת. 31 שנים לא דרך בבית כנסת. אזכרה של אבא שלו בבית כנסת, הוא אומר, לא, תעשו את זה בעולם. אני לא נכנס למקום הזה. איפה שיש את הפרוכת הזאת, אני לא רוצה לראות את המקום הזה. שבוע שעבר התבדל פניי, בחור מתוק, דור, פלוני אלמוני, דורון, מתוק. אמר לי רבי רונן, אני לא דרכתי בבית כנסת 31 שנה, מגיל 17, אני בן 48. אמרתי לו, למה האהוב שלי? אמר לי, יום אחד באתי לבית כנסת, הייתי בן 16 וחצי, חברים וזה, התלהבנו, הלכנו, אתה יודע, סליחות וזה וזה. הוא אומר, אחרי חצי שנה בערך מגיע, פלוס מינוס, פורים, נכון? פלוס מינוס, אמרתי לו, כן, האהוב שלי. אמר לי, הגעתי בפורים לבית כנסת. ואיזה מישהו טרק עם הרגליים באמן. אמרתי לו, נכון, אנחנו טורקים באמן.
אומר לי, כנראה אתם תורקים רק בפעמיים המן, לא כל המן. אז אני מההתלהבות, הייתי בריתחה של הקדושה. ואני כל פעם שראיתי המן, כמעט שברתי את הפרקט שהיה שם. אז כנראה פעם אחת אמרו לי, לא הבנתי, פעם שנייה, לא הבנתי, פעם שאתה אמרו לי, אתה יכול לצאת מפה? אמרתי לו, צדיק שלי, מה ככה? אמר לי, כן. היה שמישהו אמר לי, אולי די? הבנו מה, אתה ילד זה? אומר הרב, יצאתי, 31 שנה לא חזרתי לבית כנסת. אבא שלי נפטר, אמרתי, אני מוכן לעשות הזכרה, אבל באולם. אני לא מוכן להיכנס למקום הזה. אמרתי לו, אז מה זכיתי שבאת אליי? אתם לא תאמינו. הוא שמע איזה סרטון שלי על חילול השם וקידוש השם. ובסרטון הזה על חילול השם הוא בא ואמר לי, דע לך, רק בגלל מה שאמרת, החלטתי לבוא לבית כנסת. לתפילה אני לא אבוא, אבל לשיעור שלך אני אבוא. אבל אם מישהו יעיר לי, אני אף פעם לא אחזור יותר. אמרתי לו, המילה שלי, השתבע שם לי, אני בצד ימין. אם מישהו יעיר לך, מקבל נגיחה עם הכובע, אה? בן בורת יוסף. לא הייתי בביתר ירושלים. אבל השתבח שמו להם. כמה בושה זה דבר שאדם לא עומד בו. אתם יודעים, אחד אמר שכותב, למה הקדוש ברוך הוא שרף את החלום? אומר, כי ביישנו זה את זה. ושאתה מבייש מישהו, מה הוא מאבד? את הצלם אלוקים שלו. ושהוא מאבד צלם אלוקים, אומר הקדוש ברוך הוא, מה אני צריך בית אלוקים שזה בית צלם אלוקים? אז אם שרפת אותו, אני רוצה לשרוף את הבית שלי. אני לא צריך בית. גבעת זאב. אם קל בעינינו היה אדם לבייש מישהו, שלא יהיה קל בעינינו לבייש אחד את השני. מהיום שאתם יוצאים מהשיעור הזה, אני מבקש ממכם, בוא רבי יצחק, בוא שלי, בוא, בוא. אני מבקש ממכם, תעשו כבוד אחד לשני. תכבדו אחד את השני. אל תביישו אחד את השני. אל תגרמו לאדם חס שלום לבושה. אפילו אם אתה רוצה להגיד משהו ואתה צודק, נכון, האמת איתך. תהיה חכם, אל תהיה צודק. כי על צדק משלמים ביוקר. על חוכמה ניצלים. מלשלם ביוקר. גם אם אתה צודק וזה נכון, יש מקום להגיד את זה. יש דרך להגיד את זה. אני, הקדוש ברוך הוא העביר אותי בית ספר גדול בשנים האחרונות. בית ספר ענק. אני פעם אחד נפגשתי עם איזה ילדה שבכתה מולי. ואמרה לי, אני רק רוצה להגיד לך משהו. אלה שפגעו באמא שלי, הם לא פגעו באמא שלי. הם פגעו בנו, בילדים. הם ביישו את אמא שלי. אבל הם לא ביישו את אמא שלי. הם ביישו אותנו, הילדים. שהם לכלכו על אמא שלי, הם לא לכלכו על אמא שלי. הם לכלכו אותנו. אנחנו התביישנו במשך 3 שנים לצאת מהבית. אנחנו בכל מקום שהלכנו, קראו לנו בשמות גנאי, ביישו אותנו. בגלל אחד שדיבר על אמא שלי. שאתה מדבר בגנאי בן אדם מסוים, ואני אומר לכם את זה לבשר שלי. אתה לא מפרק אותו. אתה מפרק את כל מי שקשור אליו. את הילדים שלו. שאתה מבייש מישהו, אתה לא רק ביישת אותו. אתה ביישת את מי שבא אחריו. שאתה הורס למישהו, אתה לא הורס רק אותו. אתה הורס את מי שבא אחריו. היום, לפני שעה קלה, הודיעו על 5 חיילים שנפלו בקרב. הבחור שנפל בקרב, אותו חייל שנפל בקרב, יש לו חלקת אלוקים, נחלת אלוקים. יש לו חלק לעולם הבא. הוא קודש קודשים, קם בתחיית המתים, אין לו דין ודיין. הקדוש ברוך הוא מכניסו לגן עדן, בלי משפט.
אבל אתם יודעים מי סובל מזה? כל אלה שנשארו כאן והיו קשורים אליו. כשאתה מבייש מישהו, אתה לא ביישת אותו. אתה רצחת את כל מי שקשור אליו. אתם יודעים, ואני אומר את זה בצער גדול, אנחנו שנים על גבי שנים מביישים אחד את השני. לא עוצרים, משפילים, מבזים, רומסים, דורכים. הקדוש ברוך הוא בשביעי לעשירי ביום שבת העביר אותנו יום שאחרי היום הזה פשוט עצרנו. פשוט אמרנו לעצמנו די, לא מתאים. איפה היינו יום לפני? איפה היינו כמה שעות לפני? אחד פה אחד את השני. סיפרתי את זה כבר בשני שיעורים שלי, שני שיעורים אחרונים. במחוזי לפני שבוע וחצי הגיע בחור שתבעו אותו 120 אלף שקל. הגיע לבית משפט. הוא עומד מול השופטת, הרב מלכה, תקשיב אהוב שלי, תקשיב הרב מלכה, אתה לא תאמין. עומד בחור שנתבע 120 אלף שקל. שופטת עומדת, התובע עומד. כמה נתבע אומר לכבוד השופטת, אני יכול להגיד מילה לפני שמתחילים. היא אומרת לו, זה חוצפה לדעת. אני אומר לה, אני מתחנן, הבן שלי בעזה. איך שאמר הבן שלי בעזה? שקד דממה. אומר לכבוד השופטת, אין לי בעיה לעבור את המשפט הזה, אין לי בעיה להפסיד את המשפט, אין לי בעיה אין לי בעיה שיתבע אותי, אין לי בעיה. אבל בואי נמתין. הבן שלי בפנים שלושה ימים לא ענה לי. אני לא יודע, הוא חוזר, לא חוזר, מתחנן. בואי נדחה את המשפט. השופטת אומרת לו, התובע אומר, כבוד השופטת, שנייה אחת. אני לא מוכן לדחות את המשפט. אני רוצה לבטל את המשפט. אני לא רוצה את המשפט הזה. אני מבטל. הלך חיבק אותו. אומר הקדוש ברוך הוא, למה חיכיתם לשביעי באוקטובר? למה חיכיתם לטבח המונים? איפה היית יום אחד לפני? למה לא ויתרת יום לפני? כי לא ראית דם? כי לא ראית מוות? אומר הקדוש ברוך הוא, לא רציתם לשבת ביחד? השקפתי אתכם ביחד. מתי תתעוררו? תראו מה זה, השתבח שמך לעד, אני אומר, השתבח שם עולד, עם כל הכאב, יש כאב עצום, כאב נורא והיום. אני שנים, מי שמכיר את השיעורים שלי, במיוחד החיילים המתוקים כאן, שנים אני אומר, אוי למי שמרים יד על חייל, אוי מי שמבזה חייל, שנים אני צועק את זה בשיעורים שלי. אם זה יהיה חרדי במאה שערים, או אם זה יהיה מפגין, בלא יודע איפה, עד החיילים. היום תסתכל, כמה שצעקתי, לא צעקתי, זה כלום ליד מה שקרה בשביעי לעשירי. בשמיני לעשירי, מחלקים לחיילים אוכל, עושים להם על האש, נותנים להם ציציות, מחבקים אותם, נשקים אותם, עושים למענם הכל. מה קרה? אומרת התורה, מה שלא עושה ליטוף עושה סתירה. מה שליטוף, לא, בליטוף השם רצה אותנו, לא התעוררנו, אבל בסתירה התעוררנו. גבעת זאב, אני באתי לפה היום דרך ארוכה, לא בשביל לחדש לכם חידושים. לא בשביל חס ושלום להגיד לכם משהו שאתם לא שמעתם מהרב או מרבנים אחרים. אתם יודעים הכל בן פורת יוסף. שמעתם הכל, אתם בקיאים, חכמים, בן פורת יוסף, בן פורת עליין. אתם יודעים דבר. אני לא באתי לחדש לכם משהו. אני באתי לעורר נקודה. הנקודה שבאתי לעורר זה די לבייש. די לבייש אנשים. בבקשה ממכם. את פגועה מחברה שלך? היא אמרה לך משהו, היא ביישה אותך? אל תביישי אותם חזרה. היא עשתה לך עכשיו כואב? יש הקדוש ברוך הוא, תשאירי לו. אל תענישי אותה בחזרה. אל תביישי אותה. אני ישבתי בין שני שותפים אצלי במשרד.
אחד מהשותפים אמר לי, זה גנב מספר אחד. הוא לא ענה לו. אתה יודע למה הוא לא עונה? שתיקה כהודעה. הוא לא ענה לו. נוכל. זה נוכל. הוא לא ענה לו. אמרתי לו, טוב, פלוני. הוא כבר 4-5 דקות פה נפל עליך. אומר, נפלתי עליו, זה כלום. לא יהיה אחד בעולם שלא ידע שהוא גנב בן גנב. אמרתי לו, פלוני, תגיד לי מה... אמר לי רבי רונן, אני יכול להישבע לך בילדים שלי. אני אתפוס בך את הגנב. אבל לא אני גנבתי. וגם אם הוא יהיה גנב, אני לא אגיד לו שהוא גנב. אני לא חונכתי ככה. אני חונכתי גם אם גונבים אותך ומביישים אותך, אל תבייש. מה הוא אמר לי? הוא במשרד יושב אצלי, חצוף. הוא אומר לי, אתה מבין? בא לי ב... ככה, ככה הוא מתנהג, ככה. כאילו איזה צדיק, איזה חסיד. זה גנב! 12 דקות, לא יכולתי כבר לשמוע גנב, גנב, רואים מאוד בעיניים. ואני אומר לעצמי, למה אתה לא עונה לו? הוא אמר לי, לא חונכתי ככה, אני חונכתי בבית חרדי. נכון, אני היום בלי כיפה. אני עם זקן קצוץ. אני מגלח בתאר. אני לא צדיק. אבל אני לבייש לא רוצה. נמצא את הגנב, גם אם זה הוא, אני אשתוק. הוא קם מהשולחן, לא אשכח את זה בחיים שלי. קם מהשולחן, אמר לי, גנב, אני נראה שהרב אוכל את זה, ואם אתה אוכל את זה הרב, אין לי כבר מילים מה להגיד עליכם, ויצא. הקדוש ברוך הוא עד שלי. אחרי 4 ימים, השיגו מצלמה דרך השכן, הם עובדים באיזה, יש להם מחסן באיזה אזור תעשייה, יש להם שכן עם מוסכניק, עם פנצ'רמאחר, שיש לו מצלמה. במצלמה הזאת ראו מי הגנב. הוא לא היה הגנב. לא עבר שבוע ימים, השם עדים. הבא שלו נדרסה בתאונת דרכים, מבטא. זה שביש. הלכה לו ילדה בת 17.5, הוציאה רישיון רק לפני חצי שנה. נגמר לה מלה ועלתה על האוטו, לא חזרה הביתה. מי שחושב שעל בושה הוא לא ישלם, הוא טוען. מי שחושב שלב... איך אני אמרתי פעם, אמרתי את זה פעם, אמרתי את זה לאחד הילדים שלי, אני לא זוכר למי. אמרתי, אני שמח שאם אי פעם ביישתי, שילמתי על זה בכסף. ולא בדברים אחרים. כי בכסף, בכסף לשלם על זה שביישת, אם ביישת, לשלם בכסף זה מתנה מהשם. כי אם ביישת מישהו, אתה אמור לשלם על זה בדם. למה? כי אתה גמרת לו את הדם שלו. אתה הלבנת אותו. המלבין, פני חברו, אין לו חלק באלוקי ישראל. אין לו חלק. אין לו חלק לעולם הבא. תראו ראשית חוכמה. מביא שם. יורד לגיהנום, לא עולה. מביאה את הגמרא. לא עולה מגיהנום. אי אפשר למחול לו. למה? דרקת בן אדם, רצחת אותו והוא חי. כמה, איך בכינו בתמונות המזעזעות האלה של השביל העשירי? איך בכינו, ראינו אנשים שרופים, אנשים שחוטים. הזדעזענו. אומר הברטנורה, זעזוע רב בשמיים יש, כאשר יש אדם אשר מבייש אדם העומד מולו. אפילו מאחורי גבו מביישו כשמלכלך את שמו, שמוציא עליו דיבה ומדבר עליו לשון הרע. הרי ששוחטו, שגרוע לשון הרע מאונס. בחורה שאנסו אותה, אושרי, אז יהיו פה גברים שירחמו עליה, התחתנו איתה. התחתנו איתה. אבל בחורה שלכלכו עליה, והיא בתולה, אף אחד לא נגע בה, אף אחד לא ירצה אותה. אומרת הגמרא, על אונס חצי. הלשון הרע שלם. אתה תשלם כל החיים. למה? כי מי שאנס בחורה, הבחורה הזאת שאנסו אותה, יש לה סיכוי שירצו אותה. מחר היא תצא לשידוך, יתספר לבחור שאנסו אותי שהייתי קטנה. הוא ירחם עליה. הוא לא יפסל אותה, היא לא אשמה. מה זה אנוס? אנוס זה מחמתה, אין ברירה. אנוסה, זאת אחת שלא היה לה ברירה, היא לא רצתה את זה. זה מה שקרה. אבל מי שאנסו אותה, יש לה סיכוי.
מי שדיברו על הלשון הרע, אפילו עם בתולת ישראל, בתולה אף אחד לא נגע בה. אבל כולם לכלכו עליה, שזה היה, זה עשה, זה. אתה לא תרצה אותה, אין התקווה. כי לשון הרע זה יותר גרוע מאונס. אנחנו רואים תמונות מזעזעות, אנחנו רואים בוכים, אנחנו בהלם, אנחנו, הנפש שלנו משתגעת. אומר הקדוש ברוך הוא, אני יותר משתגע ממה שאני רואה תמונות פה למטה. נכון, הגופות שלנו פה לא שרופים, אנחנו פה לא עם דברים מנותקים מהגוף, אבל כמה בינינו פה יושבים בגדר שרופים בלב, בגדר שבישו אותנו, בגדר שמביישים אחרים. פשוט בינינו, יש פה אח ואחות, לא חתו, לא עשו שום חטא, לא חתו. אבל עצם זה שהוא קרא לאחותו שפחה, עלתה נשמתו, פרחה נשמתו מהצער שאני ביישתי אותך. ישבתי, לפני איזה חצי שנה, ישבתי עם איזה זוג שהתגרש. הוא לא התחתן, אני לא התחתנה. שגעת את הילדים, אני רוצה את אבא שלכם חזרה. הוא אומר לי הרב, היא תישאר הבחורה היחידה בעולם, אני לא אחזור אליה. אמרתי לו, למה? הוא אומר, מה שהיא ביישה אותי, הלב שלי לא יכול למחול לה. התגרשנו, קורה, אני, אין לי בעיה, הייתי חוזר אליה. אבל מה שהיא לכלכה אותי וביישה אותי, פה זה נגמר. הוא אומר לי, בגירושים זה לא נגמר. בזה שהיא ביישה אותי זה נגמר. לא הגירושים הפרידו. זה שהיא ביישה אותי הפריד. זה שהיא ככה לכלכה אותי זה הפריד. אומר, אדם מתגרש יכול לחזור. יש מצווה להחזיר גרושתו. אבל אחרי שהיא כל כך ביישה אותי, כבר אני לא יודע מה אני שווה בעולם. כמה אנשים צריכים להיזהר מלבייש אחד את השני. בא לך עכשיו, אתה עובד בזה, במקום עבודה שיש מי שכל הזמן מבייש אותך, ואתה כבר עומד לבייש אותו. תתפטר, שווה לך כל סכום, תתפטר לך ביתה. אל תבייש אף אחד. תתבייש, אל תבייש. כי למי שבייש אותך, יהיה עונש כבד, ולך יהיה שכר. אבל אם תבייש, איבדת הכל. מה אל תבייש? מספר הרב שח, הגיע פעם לאיזו הרצאה, ביישו אותו, ביזו אותו. הוא ירד באמצע, ירד, הלך. אמרו לו רבנו, אנחנו, אמר להם, קדוש ברוך הוא ניקה אותי. קדוש ברוך הוא בבושה הזאת, עשה לי נער דינור, עשה לי טהרה. התחיל לבכות. אמרו לו, עזרה, אז מה אתה, למה אתה בוחר? אמר לו, אני בוחר זה שמה יהיה למי שבייש אותי? אז כן, מה יהיה הדין שלו? איזה נזק חמור זה לבייש אנשים. איזה נזק חמור אתה עושה לעולם. אתה גורם לקדוש ברוך הוא להיעלם. אתה גורם לקדוש ברוך הוא להסתתר ממך. למה? תראו מה אומר רבי נחמן. אומר כתוב, אסתר אסתיר פניי מהם. אדם שאתה מבייש אותו, הוא רוצה להישאר או רוצה להסתתר? אדם שמביישים אותו, רוצה להישאר או להתחבא? אדם שעכשיו ביישת אותו, הוא רוצה להיות או רוצה לעוף? אדם שעכשיו אתה ביישת אותו, הלבנת את פניו, הוא רוצה להיקבר או רוצה עכשיו הוא מרגיש גבר? איך הוא מרגיש? בא לו למות. בא לו להתחבא. בא לו לברוח. למה? אתה ביישת אותו. אומר הקדוש ברוך הוא, אומר רבי נחמן, יגיע דור שהקדוש ברוך הוא יסתיר פניו שנאמר אסתר פעמיים. גם מהנסתר הוא יסתתר. שאפילו באסתרה, שבתוך האסתרה, אומר, אתה תדע שהקדוש ברוך הוא יהיה כבר בהסתרה שבתוך ההסתרה. למה? מרוב הבושה שמביישים ישראל זה את זה. מרוב שאנחנו גורמים לאחר להסתתר, גורמים לאחר לברוח, גורמים לאחר ללכת, גומרים אנשים בפה, במעשים, בהתנהגות, גומרים אנשים. אנשים רוצים לברוח. מתביישים. אומר הקדוש ברוך הוא, שיהודי בורח, גם אני בורח.
שיהודי מסתתר בגללך, גם אני מסתתר בגללך. איפה היה השם? כולם שואלים, איפה היה השם? אומר השם, לא איפה אני הייתי. אני הלכתי בגלל שאתם שלחתם אותי מכאן. אתם גרמתם לי להסתתר ממכם. אתם כל כך ביישתם פה אחד לשני, שכבר לא מצאתי מקום ביניכם. אתם כל כך השפלתם פה אחד את השני יום יום. ביזיתם פה אחד את השני יום יום. שאני כבר לא היה לי מקום להישאר כאן. מה? ככה עושה הקדוש? השם שרף את הבית שלו. על חוסר כבוד, על בושה. על שלא עשינו כבוד אחד לשני. לא נהגנו בכבוד זה לזה. את הבית שלו שרף השם. שים לעצמך אחרי השיעור הזה בראש. אני היום אחרי השיעור הזה לא מוכן לבייש שום יהודי. אני אחרי השיעור הזה לוקח על עצמי קבלה אחת, לא מקבל על עצמי שום קבלה אחרת, קבלה אחת בשיעור הזה. אני מהיום לא מבייש שום יהודי. אח שלי, לא רוצה לבייש אותו. יש לי איזה אח, חבר שלי שיש לו איזה אח, שהוא קיבל על עצמו קבלה, אמר לו, דע לך, אני... אומר לו, אני מקבל על עצמי. ככה אמר אח לאח, אני מקבל על עצמי, אמר לו. אני מקבל על עצמי לעשות לך כבוד כל החיים. אמר לו, למה? אמר לו, כי אני הבנתי שמי שמכבד, השם מכבד אותו. אני אקבל לעשות לך כבוד. כתוב את מכבדי, אכבד. אומר הקדוש ברוך הוא, מי שמכבד אותי, אני מכבד אותו. אבל לא, זה פשט הפס, זה פשט ה... מכבדי? מה זה מכבדי? מכבדי זה לא מכבדי. מכבדי זה מי שמכבד את בניי, אכבד אותו. יש לי איזה מישהו, אושרי, יש לו אח קטן, בשנתיים שלוש ממנו. ואח הקטן שלו שנתיים שלוש, כל הזמן בשולחן מציק לו. כל הזמן מביא אותו למצב, מדליק אותו. והוא לא יודע לשתוק. הייתי שיעור על בושה לפני חצי שנה, קיבל על עצמו קבלה. איפה שאח שלי יהיה, אני לא יהיה. אמרתי לו, למה ככה? אמר לי, תקשיב, אחרי השיעור שלך אני מעדיף להתחבא ממנו, מאשר שהוא יתחבא ממני. אז אוהב אותי, לא, אוהב אותי, לא, אני עולה, אז אוהב. ואומר, תשמע, אני מוריד למצב שאני, מה, אני גומר אותו, כי אני לא יכול כבר. אבל אני עכשיו מבין שהשם רוצה להסתיר את עצמו ממני, אני מוכן להסתיר את עצמי מאח שלי, נכבד אותו מרחוק, נשלח לו נשיקות, נשלח לו את הנשיקה הזאת של המאפה המתוק הזה, שיהיה לו סכרת בן פורת יוסף, אני אזור, אני לא רוצה, אני מה נסתבך עם זה, לא רוצה. קבל על עצמך אחרי השיעור היום פה בפסגת זאב, גבעת זאב, סליחה, זה, ראיתי אנשים עושים מה, גבעה, כאילו אמרתי הפועל תל אביב נגד מה קרה, זאת אומרת, זה מה אני אבקש לכם בשיעור שלי היום. זה מה הכנתי לכם. אל תביישו אחד את השני. יש צדיק, רצחו אותו במלחמת העולם השנייה. קראו לו רבי אלחנן וסרמן. שם ינקום דמו. הוא אמר, מי שנופל באדם לחברו מתעסק באש. אומר שכל הצרות שיש בעולם הזה, זה בעקבות שביישנו אחד את השני. אני אומר לו, אני אוסול! אני איש אמת! אתה יודע למה אתה נקרא איש אמת? כמה אמת בגללך אנשים? כמה מתו בגללך? הוא איש אמת, אבל הוא רצח בדרך? מלא. מה זה שווה? כתוב, אמת ושלום אהבו. הוא רוצה השם אמת עם שלום. אם אתה יכול להביא את האמת עם שלום, אשריך. אמת ותהרוג, תעשה אותו מת, לא צריך אותך. פעם הגיע רב גדול, אושרי, רב ענק. הגיע טיסה מישראל לארצות הברית. עכשיו, כשיש אדם מבוגר קדוש, אז קוראים לו סבא קדישה. כן?
איש מבוגר. טוב, הגיע הרב הזה, ברית מילה היה, הוא הולך לשבת סנדק. עכשיו ברית מילה זה ביום השמיני, כבר הכינו אותו, שילמו לו 150 אלף דולר. הגיע לסנדקות, שילמו לו לזה, לפמליה, תרמו לו לכולל שלו, אמרו לו רק תגיע לשבת סנדק. הוא הגיע לברית מילה, הוא לוקח את המיקרופון, רבותיי, ימים על ימים, דם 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 דם, ולקבל לשבת סנדק את סבק הנישה. מי עולה לכיסא? הסבא של הילד. עכשיו רואים המיקרופון, בא להגיד משהו, אז הרב אומר לו, אמרו לו, רבנו, לאבא היה חלום שאתה תשמע אותו, התיישב, עזבו אותו. בא אבא, בא הילד של, האבא של הילד, אומר לו, רבנו, חמי יושב, מה עושים? אמר לו שימשיך לשבת. אבל הרב, אנחנו הבאנו אותך מיוחד, אנחנו הרב! אמר לו, אם אני אשב, אם הוא יקום, ואני אשב, אני מבטיח לך שילד הזה יהיה מסכן כל החיים שלו. אומר לו, למה? אומר לו, כי אם בגלל הברית שלו יש פה מישהו שיתבייש, ילד הזה כל החיים יהיה מבויש. אל תעשה את זה. אם אתה מקים אותו בשבילי, כי אתה חושב שבגללי יצלח ילד קדוש, תזכור שלא יהיה לך קדוש אם בגללי עכשיו הוא יתבייש כל החיים. תשאיר את הסבא. אמר לו, בעזרת השם שנה הבא לך בן, אני אבוא פעם הבאה. אל תבייש אותו. אתה תקים את הסבא, וזה אדום הוא יהיה. חשבתי שקראו לי, חשבתי שכיבדו אותי. כל הברית, אני עם הילד, והסבא הזה בלב שלו נקרא. איזה בושה, איזה בושה, איזה בושה. שווה לך מיליונים שתשתוק. אל תבייש. לסיום השיעור לשעה המתוקה הזו, שאלו תלמידיו את רבי יוחנן בן זכאי, רבנו, איך נזכה לעולם הבא? סיגופים, תעניות, צומות, נמלים, משהו, החלקה על הקרח, גלגולי שלג. רבנו, איך נזכה לך לעולם הבא? למדנו אורחות חיים, תגיד לנו איך לחיות. אמר להם, היזהרו בכבוד חברכם. נפטר. שלוש מילים אמר להם, זהו בכבוד של זה שעומד מולך. תכבד אותו. גבעת זאב. לא בכדי אומרת המשנה באבות. המשנה באבות כותבת, הם אמרו שלושה דברים. הם אמרו יותר, כן? לא רק שלושה דברים אמרו. יהי כבוד חברך חביב עליך כשלך. כמה הכבוד שלך חשוב? אומר, כמה רבנו, כמה הכבוד שלך חשוב? חשוב לך שיכבדו אותך. חשוב לך שיעשו לך כבוד, נכון? חשוב לך שלא יפגעו בך. חשוב לך שירימו אותך, שיכבדו אותך, שיתנו לך מילה טובה. חשוב לך. חשוב לך שיפרגנו לך. כמו שחשוב לך, שיהיה לך חשוב ככה מהחבר שלך. יהיה כבוד חברך חביב. מה זה חביב? מלשון חביב, חביב, חבוב, מתוק. איך אצלנו כתוב על חנוכה, אחרון אחרון, חביב, הכי חביב. שהכבוד של החבר שלך יהיה חביב עליך, כמו שחביב לך שמכבדים. שאומר לך איזה מתוק, איך אתה נראה בן פורת יוסף. איזה יפה דרשת, אללה, איזה, דה לך, אתה אדם עם הלב הכי טוב שראיתי. איך אתה כזה, תודה, תודה, תודה.
עשה לך כיף, אה? אומרים רבותינו, ככה תעשה כיף לכולם. תפרגן. תעשה לו טוב על הלב. זה מה שהתורה רוצה. זה מה שהתורה רוצה. מבטיחה הגמרא ואומרת, דנה דבי אליהו, אומר, ביום שנהיה מתנהגים כך אחד לשני, באהבה ובכבוד, נזכה לראות בגאולה. למה שאתה מתנהג בכבוד וענווה, בכבוד ואהבה, בכבוד? אז יש שלום או יש מלחמה? יש שלום. מה נאמר על המשיח? מתי יבוא? בשלום, שנאמר, עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל. אז יבוא משיח. מתי יהיה שלום? שנפסיק עם מלחמה. איך עושים שלום? בכבוד, בחיבה, בפרגון, במילה טובה. הלוואי ניקח מזה, מכאן את השיעור הזה. הלוואי 7 באוקטובר יישאר חרוץ לנו בנצח, בראש. שלא נטעה יותר, שלא נבייש יותר. כי מי שמבייש, מתבייש. אל תביישו אחד את השני יותר. תעשו כבוד אחד לשני. קהל קדוש, ראשית כל אני רוצה להודות למשפחת אמינוב שהזמינו אותי, שבאמת באמת מגיע להם את כל הכבוד. אני רוצה להודות לרב שבאמת באמת באמת קיבל אותי בסדר פנים יפות, איש חיל, אהוב על הבריות, אהוב למעלה, הרב מיכאל יצחק מלכה, מגיע לו תודה רבה מכולנו. קהל קדוש, אני רוצה להגיד לכם תודה שבאתם, הייתם, נשארתם, שמעתם, והלוואי שכמו שאמרתי אחרי השיעור הזה, לא ניקח יותר מדי, דבר אחד, שנחשוב פעמים לפני שאנחנו פותחים את הפה על מישהו, נחשוב 100 פעם לפני שמביישים מישהו. איך אני אמרתי לכם בשיעור הזה? עדיף לך, אל תתקרב לדבר המצווה, מאשר שבמקום של מצווה תעשה את העבירה הכי גדולה והיא בושה. אל תתקרב. אומר הקדוש קודש קודשים, הגאון מבילנה אומר, עדיף לשבת יחידי, שב לבד. שב לבד, כך אומר, שב לבד. אם אתה יודע שאתה כעסן, אם אתה יודע שאתה רגזן, אם אתה יודע שאתה יכול לפגוע במישהו, אם אתה יודע שהצדק אצלך והאמת היא מעל הכל, שב לבד, תעשה הכל לבד. למה? לפחות תימנע מלבייש אחרים. אז גם תקיים את המצווה שאתה חייב לקיים אותה, וגם לא תיפול בעבירות שתיפול בהן, שתהיה ברבים. אם אתה קצת חיה, אם יש בך בהמה, אם עדיין לא השתלטת על הכעס שלך, אם עדיין אתה לא משתלט על, על הצדק שאתה מחפש, לא. שב לבד, שב יחידי, שב לבד. עדיף לבד, ואם תפגע במישהו רק בעצמך, מאשר שתפגע באנשים סביבך. קהל קדוש, 3 דברים אני מבקש מכם אחרי השיעור הזה. מי שרוצה לדעת מתי אני אהיה שוב באזור שאתם גרים בו, ירושלים, גבעת זאב, פסגת זאב, לא יודע איפה, פה, כמה, למה, איך, תעשו לי טובה. אני רוצה לראות את כולכם בכל השיעורים שלי. אז בבקשה מכם, מי שרוצה לבוא לשיעורים, מי שרוצה לדעת מתי יש שיעורים באזור שאתם גרים, אני אתן לכם מספר טלפון עכשיו, שמרו אותו בזיכרון של המכשיר, אחרי ששמרתם אותו בזיכרון באנשי קשר, שלחו הודעה, צרפו אותי, שם ועיר. יצרפו אתכם, וככה יום לפני, אתם תדעו שהגענו לעיר שבה נרשמתם. המספר להצטרפות הוא 050-63-222-63. אני אחזור. 050-63-222-63. זה דבר ראשון. דבר שני, מי שרוצה להזמין שיעורי תורה לכל מקום בארץ, בעולם,
לבית כנסת, לבית, לכל מקום, המספר להזמנת שיעור הוא 052. אפילו החיילים פה רוצים שנגיע לבסיס שלכם באהבה. רק תגידו לרבי אברהם שאנחנו חיילים, רוצים לבסיס, נגיע אליכם, בסדר? המספר להזמנת שיעור לכל מקום, 052-977-1033. אני אחזור. המספר להזמנת שיעור 052-977-1033. גבעת זאב, תודה שהייתם ונשארתם. כל השיעור הזה מוקדש. תודה רבה רבה לכם. תודה, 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 תודה. כל השיעור הזה מוקדש לעילוי נשמת כל הנרצחים, ולהבדיל לרפואת כל הפצועים, ולהצלחת חיילי צבא הגנה לישראל, ולהחזרת החטופים, ולהצלחת כלל עם ישראל, ולהצלחת כל מי שארגן את השיעור, אורל אמינו וכל מי שתמך בו, ותמך בארגון של הערב הזה. יבורכו ידיכם ותבורכו אתם בכל הבדחות, בכל הברכות שכתובות בתורה הקדושה. אמן ואמן. קל קדוש, שבוע מבורך שיהיה לנו. שבוע של אור, גם אם קשה ולא הכי טוב. שלנו שבוע של אור גדול, שבוע של מידות טובות, של תורה, חסד, מצוות, רחמים, ושלא נבייש לעולם אחד את השני. שנעשה כבוד אחד לשני, ובזה ניגאל מהגועל נפש שבו היינו. והשם ישלח לנו משיח צדקנו, במהרה בימינו, אמן ואמן. הרב, רוצים להגיד משהו? אנחנו רוצים להגיד ישר כוח גדול לכבוד הרב רונן, שברוך השם, דיבר כאן דברי חיזוק, והלוואי שבעזרת השם, כל אחד ייקח את החיזוק המיוחד הזה, בפרט הנקודה הכל כך חשובה שהרב הדגיש, העניין של אהבת הזולת, ולא לבייש, וכפי שכותב הליקוטי מוהר"ן, שלום, חשי טובות, הוא מגיד לאדם מה שיחו, שזה העיקר. אז אנחנו רוצים לברך את הרב שבעזרת השם ימשיך להגדיל תורה ולהדירה ביתר שאת, ביתר עוז, והבית כנסת שלנו, הזכות שלנו, שיחזקו את הרב בכל הדברים של זיכוי הרבים, כי מה שהרב עושה זה משהו למען כלל עם ישראל. ישר כוח לכל מי שיחזק ויעזור בעזרת השם. רבי חננה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר. התגדל...